אהב את זה. אני לא אוהב שום דבר. אני מטגן אותך עכשיו! היי, נראות טוב. כן, ואפילו יש לנו בוע. קוראים לו בוע. אני עוברת. תיזהרי. נו, איך הייתה הדרך? אני שומעת. האמת, זה קצת מסובך לסובב את המפרש. בסדר. לא, טוב. סוס! היי. זה נקרא טלטלופ. הצעירים לימדו אותי. נו, איך היו האיים הפעם? מצאת משהו. זה היה בקרחת יער שמצאתי עם קצת עזרה היי, אבל זה לא הגיע מהכפר הזה. אני לא יודעת ממה זה עשוי בכלל, אבל זה חשוב. זו הוכחה שהיו עוד אנשים באוקיינוס. אני לא יודעת למה עדיין לא מצאנו אותם, אבל אבא, השריד הזה, נראה לי שנמצא עוד אנשים על האי. אני רק צריכה להבין איך אני מוצאת את הכוכבים האלה. וואו! אחות קטנה! אחות גדולה! אחות קטנה! אחות גדולה! הלכת מכאן למלא זמן. 3 ימים זה קצת, אבל אני כל כך התגעגעתי. איזה משהו הבאת לי? משהו? את אמרת שתביאי לי מתנה. צודקת. בואי נראה. וואו. מה הדבר הזה עושה? מה זה? לאן אנחנו הולכות? זה המקום של אבות אבותינו. כאן גיליתי שאנחנו נוודים. כאן סבתא הראתה לי מי אנחנו. סבתא, היא אמרה לתפוס את מאוי באוזן ולומר לו, אני מואנה ממוטונוי! אתה תעלה לסירה שלי ותחזיר את הלב של תפיתי. מדויק. כן. כמה זמן זה לקח? שבועות? שבועות? זה ארוך יותר מנצח. נכון, אבל זה היה חשוב. ואם לא הייתי הולכת, אף פעם לא הייתי הופכת לנווטת. כמו הצ'יפים בעבר, כמו הנווט הגדול האחרון, טאו טאי וסה. לפני שמאוי גנב את הלב של תפיתי ואנחנו הפסקנו לנדוד, טאו טאי וסה רצה לחבר את האי שלנו לכל האנשים בכל האוקיינוס. כי ביחד, הכוח שלנו והמרחק שאליו נוכל לנדוד הוא אינסופי. ובגלל שאני הנווטת שלנו, המשימה שלי עכשיו היא ללכת בעקבותיו של הטאו-טאי. וזה הרמז הראשון שיש לנו. פשוט תשלחי את מאוי ותוכלי להישאר כאן איתי. טוב, מאוי עסוק בלהיות אלה מחצה, אבל אם הוא יופיע באי, תתפסי אותו באוזן ותגידי לו את זה. לא באתי לעשות בעיות, רק בחור חתיך ואלה מחצה שקפץ לביקור. טוב, תפתחי את השער לאי הזה, ואני לא אציק לך יותר. ולמה לי להסתכן ולעבור על החוק בשבילך, כשאתה עשית לבוס שלי כל כך הרבה צרות? היי, נא לא התחיל את זה. ואתה תסיים את זה? תשתף פעולה עם בת האדם החמודה שלך. בת האדם? התכוונת לנסיכונת עם הכנוב והרי בעוף הקטן הזה? אנחנו לא חברים. אני פשוט הצלתי אותה להחזיר את הכרס וזהו. אאו! אאו! נאלו הוא אל, מאוי. אם תנסה לחבר מחדש בין אנשי האוקיינוס, הוא יחסל אותך. ואז הוא יחסל גם אותה. אם הוא מחפש השם, זה אני. למואנה אין שום קשר לזה. אתה הפכת אותה לנווטת, מאוי. אז עכשיו היא לגמרי קשורה לזה.